מסתמה, כולכם מכירים את הרבי מחבד, הרבי הצדיק, הרבי מלובביץ', רבי מנחם מנדל שניאורסון, זכותו תגן על כולנו, אמן. הוא, בזמן שלו, היה איזה אמריקאי אחד, יהודי, יהודי באמריקה, מיליונר מוביל, בן אדם מפעלים, יש לו, היה לו מטוס פרטי, הבן אדם סוללה של מכוניות יוקרתיות, תירה בארצות הברית. אבל, כמו שיש לו כסף, ככה רחוק מבורא העולם. מסכן הבן אדם הזה כלום. זיקה ליהדות, שום דבר, חוץ מזה שהוא יהודי, הוא לא יודע כלום. הבן שלו הגיע לגיל מצוות, גיל 13, מה עושים ליד בגיל 13? בר מצווה. וברוך השם, רוצים לעשות לו בר מצווה, אבא חושב מה לעשות, שמע, לעשות סעודה גדולה בטירה, יבואו כל החברים, צילומים, עניינים, אבל נקנה לו תפילין, אבל צריך משהו יותר עם ערך, משהו מוסרי לחיים, מה ניתן לילד? הוא שמע שיש איזה אדמור צדיק, אדמור קדוש, בברוקלין. קוראים לו הרבי מלובביץ', שהוא מחלק גם דולרים. יש עסקים? אמר, אני אקח את הילד, קבלת קהל, לקבל ברכה, חבל הזמן, איזה יופי. התקשר, בדק, לא יודע איך עשה בדיקות עם הגבאים, אמרו, וואי, בטח, אתה אדם כזה, הם מכירים אותך, השם שלך מפורסם וכו'. בקיצור, הגיע לקבלת קהל, עמד כמו כולם, הוא והילד, מבסוטים, רוצים להגיע לרב. ואז הם מגיעים, התור שלהם מגיע לרב. כולם, כל הגבאים באו לרב, הרב, זה פלוני אלמוני, זה עושה הרבה צדקות, תו כך וכך. זה, נתנו לו קצת ככה מחמאות שהרבי, אתה יודע, ככה, יתפוס אותו, יגיד לו על איזה משפט שתיים. הרבי, בעיניים הקדושות שלו, מסתכל על הבן אדם הזה, סורק אותו, רואה שמכף רגל עד ראש, מה שמעסיק אותו בחיים זה ממון. רק הכסף. רק מרוחניות. מסתכל על הילד, אומר, מסכן האבא, מסכן הילד, לאן יגדל הילד? גיל בר מצווה. נו, מה יהיה איתו עוד שנה, שנתיים, שלוש? לאן הילד הזה יגדל? מה יהיה עם האבא הזה אחרי 120 שנה? הרב מסתכל עליהם, והאבא אומר לו, הרב, יברך את הבן שלי, יש לו בר מצווה. הרב מסתכל עליו, איך קוראים לך? אומר לו, משה. משה, שם משה רבנו. אולי תתעכבו איתי כמה דקות, אני רוצה לשאול אותך שאלות, משה? הילד מסתכל על האבא, האבא אומר לרב, בשמחה. נותנים להם שני כיסאות, מושיבים אותם, הם יושבים, ואז הרב פונה לילד ואומר לו, תגיד לי, משה, אתה אוהב ספורט? אבא מסתכל מהצד, ספורט? חשב להגיד לו, זה משנה, משהו באבות, משהו, זה פרק, איזה תהילים, איזה הלכה. אתה אוהב ספורט? הילד מסתכל על הרב, לא מבין, אתה יודע, רבי, זקן, זה נראה. אומר לו, yeah, כן, כן, אני אוהב ספורט. אמר לו, איזה מקצוע בספורט אתה אוהב? אמר לו, כבוד הרב, אני אוהב כדורגל. אומר לו, כדורגל, כדורגל. מה זה אוהב כדורגל? אתה רואה כדורגל? אתה רואה, הולך למשחקים וזה, יש איזה קבוצה שאתה אוהב? אמר לו, הרב, יש קבוצה שאני שרוף, אוהד שרוף אני. הילד נכנס לזה, כאילו, חושב פה. אני אוהב הרב, קבוצה, אני, יש לי מנוי, מנוי. מה זה מנוי? אמר לו, כל משחק אני מגיע. אמר לו, איך קוראים לקבוצה? עכשיו, האבא בצד לא מבין. מונה, הרבי זורם איתו. קבוצת כדורגל, איזה מנוי. אמר לו, קוראים לקבוצה כך וכך. אמר לו, רבי, וואי, מה אתה אומר? מאיך זה מתבטא שאתה אוהד שרוף? כאילו, מה בדיוק אתה עושה כאילו להראות שאתה אוהב אותם? אמר לו, כבוד הרב, כל משחק אני מגיע, חבית של גרעינים, שתייה קרה, עם אבא, אתה יודע, אבא משלם, אנחנו בשורה הראשונה, רואים את השחקנים בעיניים, אומר להם שלום, גם מכירים אותי כבר. אוהד שרוף, הרב, כל משחק. אבא אומר לו, וואו, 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 תגיד לי, לפני כמה זמן היה המשחק האחרון? אומר לו, מה רב, לפני כמה ימים הייתי במשחק האחרון? אומר לו, נו, ומה היה? מה היה במשחק? תגיד לי, איך היה? עכשיו, הילד לא מבין, בוא נערב דלוק. מה זה, כאילו? פתאום הילד נהיה עצוב. מה אני אגיד לך, רב, אני אגיד לך את האמת? הלאה, אתה יודע איזה פדיח, עוד דקה 42-4-0 לקבוצה השנייה, כבוד הרב. אומר לו, רב, מה אתה אומר? וואי, וואי, וואי. אומר לו, כן, כבוד הרב, אמרתי לאבא שלי, אבא קום. זי את הגרעינים, את השתייה, אני לא רוצה להישאר במשחק, בוא נלך. הלכנו, אני ואבא. אומר לו, הרבי, מה? מה, אתה רוצה להגיד לי שאפשר באמצע המשחק לקום וללכת? איך זה יכול להיות? אומר לו, מה זאת אומרת איך זה יכול להיות? 4-0, מי יישאר למשחק הזה, כבוד הרב? ביזיון. עכשיו, הילד עלוק, ביזיון. הלכתי, קם, זה היה יותר אבא שלא נשאר פה דקה, זה בושה, הלכנו. אמר לו, אבל איך, אתה, איך אפשר לקום באמצע? אומר לו, אפשר, מה זה? אפשר, כבוד הרב. אמר לו, רגע, אני רוצה לדעת, אני רוצה להבין, כאילו, קצת. השחקנים בטח גם התבאסו כמה הלכו, לא? אז הילד מתחיל לצחוק, אמר לו, הרב, מה פתאום? שחקנים חייבים להישאר במשחק, מה זאת אומרת? אמר לו, רגע, לא מבין. שחקנים קיבלו 4 חתיכות, 4-0. לא קמו, הלכו, מעצבים, מהבאסה, מה, לא?
אמר לו, אי אפשר הרב, שחקן חייב להישאר במגרש. אמר לו, אני לא מבין, מה ההבדל בין האוהד לשחקן? אמר לו, אוהד כבוד הרב, אתה יודע, הוא לא מחויב פה לכלום. כאן הכרטיס בא לראות, בא לו להישאר, לא להישאר, קם, הולך. שחקן מחויב למשחק. הפסיד, לא הפסיד, שבוע הבא יש עוד משחק. עוד שבוע, עוד משחק, עוד שבוע, עוד משחק, עוד שבוע, עוד משחק. אומר לו הרבי, יהודי יקר, בני הצדיק, אבא ליקר. אני מבקש ממכם, שמה שאני אומר לכם עכשיו, תחרטו על הלב כל חייכם. שזה יהיה לכם בזיכרון כל החיים. העולם הזה, זה המגרש משחקים שהקדוש ברוך הוא הוריד אותנו אליו. ובעולם הזה יש נגדנו קבוצה יריבה. קוראים לקבוצה הזאת היצר הרע וחילותיו. ויצר הרע נלחם איתנו על שבת, נלחם איתנו על שמירת העיניים, נלחם איתנו על טהרת משפחה, על צניעות, על לשון הרע, על עין טובה, על אהבת ישראל, הוא נלחם. הוא רוצה שנפסיד ונרים ידיים. אמר להם הרבי, ותדע לך בני, יש שני סוגים של אנשים בעולם. יש אוהד ויש שחקן. אוהד, קצת ניסיונות, קצת קשיים, עזוב אותי, אני קם, יוצא מהמשחק. אני לא מחויב פה לכלום, תודה רבה. באמת היה נחמד כמה שיעורים, להתראות. שחקן נשאר במגרש, גם אם הוא נפל, הוא קם שבוע הבא, יש עוד משחק. עוד משחק, עוד משחק, עוד משחק. הוא רוצה לנצח כל הזמן, אפילו שהוא מפסיד. ממזער נזקים ורוצה להגדיל רווחים. אמר לו הרבי מלובביץ', אתה יודע מה ההבדל הגדול בין אוהד לשחקן? האוהד, בשביל להיכנס למגרש, משלם כסף לכרטיס. והשחקן בסוף חודש מקבל צ'ק שמן. כולם מוחאים לו כפיים. אני מציע לך, יהודי יקר, אבא יקר, שתחליטו היום להיות שחקנים ולא אוהדים. וזה הרבי פנה ואמר לכולם, כל יהודי שיושב פה בשיעור, כל בת ישראל שרואים, שומעים, צריך להחליט להיות שחקנים, לא אוהדים. באים פעם כן, פעם לא, בא לי לקום, ללכת, היום אני אלך, היום אני אשמור, היום אני אסע לשם, בא לי היום לשבור, עזוב, אני קצת רוצה לנקות הראש, איך פה לאיזה מועדון, נשמע שירים. אין דבר כזה. אל תהיה אוהד, תהיה שחקן. עם הקשיים תתמודד. בסוף יש צ'ק, אחי. צ'ק שמן, כפיים. זה מי שחכם.